התוכנית היום היא חצי מלוכה וחצי מתוקה. אני מתחילה עם החצי המלוח דווקא. לפיתות, בצל ואו זעתר, הכי רכות ומושלמות שאכלתם בחיים שלכם. זה מתכון אכזרי, אני משתדלת לא להכין אותו הרבה, כי אני פשוט יכולה לשבת על המגש ולחסל אותו. תנסו את זה בבית, תעקבו איתי שלב אחרי שלב, זה פשוט, אפשר להצליח את זה, בחיי. מתחילים עם שתי כפות של שמרים יבשים, אני אפילו לא מנדנדת לכם עם שמרים טריים. אני מוסיפה שתי כוסות מים פושרים. ואז ביצה, חצי כוס סוכר, חצי כוס סוכר אולי נשמע הרבה לפיתות, אבל זה גם להרבה הרבה פיתות, זה קילו קמח מה שיש לנו כאן, 12 פיתות, ויש קצת מתקתקות שדווקא הולכת מעולה עם המתקתקות של הבצל, חצי כוס שמן נוספת פנימה, אפשר לשים שמן רגיל, בדרך כלל אני שמה שמן רגיל, כשבא לי על בצק יותר ארומטי, שמן זית הולך פיצוץ, אז זה עניין של טעם, אם אתם רוצים בצק רך וסופגנייתי כזה, ובלי טעם מיוחד, רק מתקתקות, אז שמן רגיל, אם רוצים קצת ארומה של זית, וצבע יותר עשיר, הולכים על שמן זית. מלח וקילו קמח. עד פה לא קשה, נכון? הכל ביחד במיקסר. 10 דקות של אישה לבצק חלק, אלסטי, יפה ונוח לעבודה. אחרי לישה טובה, כשהבצק חלק, אני נותנת לו לנוח. קודם כל, התזה של שמן, כיסוי בעיניי לא נצמד, והוא הולך לאיזה שעה עד שהנפח כפול. ויש לי אחד כזה כבר מוכן, ממש פה מאחורה. אני אדדל לשם על ה-12 סנטימטר עקבים שיש לי, שזה לא הגיוני לאפות ככה, אני יודעת. אבל ניבר מדר, דוגמנית על, פצצת על, הולכת להגיע לכאן, ואני פשוט רוצה להיות בגובה העיניים איתה, אבל רגע, אני אחזיר אותם כשהיא תגיע, כי זה לא הגיוני לאפות ככה. אוקיי. אז הנה, ככה נראה הבצק אחרי התפיחה. כליל, מלא אוויר, מהמם. זהו, קיבל בוקס. עכשיו אני מוציאה את הבצק קודם כימוח של המשטח, שלא ידבק לי, כי עדיין מדובר בבצק יחסית רך. ואני עושה ממנו איזה מין עיגול, כי אני רוצה לחלק אותו ל-12 חלקים, והשיטה הכי נוחה היא כמו פיצה. לחצות אותו בצורת פלוס, ככה וככה. אני עובדת ישר על המשטח, כי הוא לא נשרט ונוח לי לעבוד עליו. אם אתם צריכים קרש חיתוך, אז תביאו. ועכשיו, כל רבע ל-3 חלקים, פחות או יותר שווים. הבצק קצת דביק, אבל עם הסכין שלכם, עם לאו חלק וסופר חדה, זה הולך בקלות. האחרון, וכל חלק כזה מהתריסר, אני עושה ממנו כדור, פשוט כדי למתוח את פני הפיתה, ככה שפני השטח יהיו מתוחים וחלקים. הכדורים האלה צריכים להתרדד לפיתות, אבל אי אפשר ממש עכשיו, כי התעסקתי עם הבצק. והוא התכווץ לי בחזרה, כי הגלוטן, עצבנתי אותו. אז אני נותנת לזה 10 דקות, ככה, על המשטח, עם קצת קמח מלמעלה, עד שהם נרגעים ואפשר לרדד אותם. כאן יש לי כדורים שנחו ופיתות שהתחלתי כבר לרדד. אני אראה לכם איך זה עובד. בינתיים, כל עוד הבצק הזה נח, אני תמיד שמה עליו ניילון נצמד, שלא יתייבש ויפתח קרום, זוכרים? ואת הכדורים אני לוקחת על משטח מקומח, קלות או קשות, תלוי כמה אתם מסתדרים עם בצק קצת רך ו... באמת שהוא לא דביק, אבל הוא רך. פשוט מסובבת את זה איזה 3 פעמים, עד שיש לי פיתה שמנמנה, משהו כמו עובי סנטימטר, שאני מניחה בתבנית. פה אתם רואים הלהבה קטנה,
כבר משהו כמו 25 דקות מתאגן לו בצל. זה פשוט בצל קצוץ, עם די הרבה שמן רגיל, לא זית, זה פשוט העדפה שלי. אפשר שמן זית, אם אתם מעדיפים. ובקערה כאן ליד יש תערובת זעתר שהכנתי. בסך הכל הרבבתי אבקת זעתר, את התבלין, עם קצת מיץ לימון, קצת מלח ושמן זית, להפוך אותו למין ממרח. הטיגון פה צריך להיות מאוד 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 עדין. קחו מחבת שאתם סומכים עליה, רחבה עם תחתית כבדה שמפזרת באחידות את החום. הבצל צריך להיות זהוב כזה ורח ממש, כמו עידוי של 25 דקות. הוא עוד ישכים לנו בתנור כשהוא מצפה את הפיתות. אז אל תיתנו לו יותר צבע מזה. מספיק לך. וכל מה שאני עושה עכשיו זה לצפות, ממש עם כף. לא מביאה שום אינסטרומנטים מיוחדים של קונדיטורים. אפשר לעבוד עם הבצל כשהוא חמים. עדיף לתת לו טיפה להתקרר, אבל הפיתות ממש נכנסות עכשיו לתנור. אני שמה איזה שתי כפות פר פיתה. שכחתי את הדבר הכי חשוב, תקשיבו. לא קרה כלום, אבל אל תעשו ככה. לפני שמביאים כף, מביאים מזלג. מה שקורה, מה שקרה לי כשהכנתי את המתכון הזה פעם ראשונה, זה שלא דקרתי את הבצק. לא עשיתי לו ככה. ואז הפיתות קיבלו כיס, הם פשוט התנפחו כמו בלון, כל הבצל נזל הצידה. אני יכולה לדקור את זה יחד עם הבצל, אבל מאוד חשוב, זה מה שמשאיר את הפיתה שטוחה. יופי, עכשיו אפשר להמשיך. לא לסנן את הבצל מהשמן. מצטערת. זה חלק מהטעם, אין פה זיגוג ביצה על הבצק. מה שמזגג אותו זה השמן של הטיגון. יש לי פה משהו כמו 6 כפות שמן, משהו כמו כף לפיטה. אתם תסתדרו עם זה, נו, זה לא מאכל דיאטה. אבל זה פשוט שווה. כל ביס פה, טירוף. אז זה הבצל, וזה הזעתר. אפשר לדלל עם עוד קצת שמן זית לפי איך שאתם אוהבים. אני אוהבת שכבה יחסית דקה. למתכונים נוספים והמתכון המלא, ייכנסו לאתר ננה 10. לפיתות ממש עבות וספוגיות כאלה ורקות, כמו בצק של פיצה עבה, אתם נותנים לפיתות לטפוח עכשיו. 20 דקות, חצי שעה לפני הכניסה לתנור. לפיתות יותר דקות, כמו שאני אוהבת, אני מכניסה עכשיו, או שאני מתחילה לחמם את התנור, 10 דקות הפיתות עומדות בצד, ואז אני מכניסה להפייה. התנור שלי מכוון על 200 מעלות בתוכנית טורבו. כל שלב שתכניסו בו את התבנית יאפה את הפיתות באופן אחיד. אין לי פה חום מלמעלה או מלמטה שעלול לשרוף את התחתית או את החלק העליון. טורבו זה מין מזגן שמחמם את כל התנור באופן אחיד. אז זה נכנס פנימה. רוצים לראות מה יוצא, נכון? בואו איתי. זה עוד חם, זה קצת התקרר. אלה הפיתות. זעתר כאן. אפשר לזלף עליהן קצת שמן זית שהן יוצאות מהתנור. בעיניי לא חייבים, כי יש פה מספיק שמן. ואהבה. וזאת הבצל הכי גדולה. תחשו לאן היא הולכת.